אצלנו בביוטי בלנדר אנחנו מקפידים מאוד להרים, לפרגן, לנרמל שיח, והכי חשוב, להסביר. דוקטור אברהם לוי, המגיש והמומחה שלנו לכירורגיה פלסטית, פה כדי להסיר את הפילטרים מכל מה שצריך לדעת על הרמות חזה. ושלום גם לזמרת דנה לפידות, מה העניינים? מה העניינים? את בכלל ידועה בתור מי שאין לה פילטרים, כשזה מגיע לגילויים, לחשיפה של החיים האישיים שלך, זה בא לידי ביטוי גם במוזיקה. נכון. אז כיף שאת איתנו. דוקטור, תעשה לנו סדר. קודם כל, מה זה אומר הרמת חזה מבחינת התהליך, למי זה מתאים? באתי להרים, אז אני חייב כמובן לציין. אז כך, הרמת חזה זה ניתוח שמבוצע לנשים שהחזה שלהם נפול, נשים בדרך כלל אחרי הריונות, או נשים עם חזה מאוד מאוד גדול וכבד, לפעמים זה יכול להיות אפילו בגיל ההתבגרות, שלמי שזה נקרא virgin hypertrophy, שהחזה גדל בצורה קיצונית והוא נפול וכואב ומושך את הגב אחורה, במצבים שהוא רק מרוקן ונפול, בעיקר אחרי הריונות ואחרי המצב שהחזה התנפח מהחלב וירד לאחר מכן, וירידות משמעותיות במשקל כמובן. יש כל מיני סיבות לנפילה של החזה, הגיל הוא הגורם מספר אחד, אבל יש עוד הרבה גורמים אחרים. כדי לתקן את הבעיה הזאת למי שהיא מהווה בעיה כמובן, אז עושים ניתוח של הרמת חזה. הניתוח של הרמת חזה תלוי בגודל בעוצמה של הנפילה. אם יש נפילה קטנטונת, אפשר לפעמים טיפה לתת איזשהו מילוי עדין בהזרקה של שומן או ביותר שתלים. שזה נקרא הרמה? זה לא נקרא באמת הרמה, יש הרמות פנימיות לא כל כך עובדות. השלב הבא היא הרמה מסביב לפטמה, איזשהו חתך שהוא היקפי רק מסביב להתרה של הפטמה. המצבים יותר משמעותיים עושים כבר איזשהו חתך בצורה כמו של סוכריה על מקל, דהיינו מסביב להתרה ובחלק האנכי של החזה, ובמצבים היותר מוחצנים וגדולים עושים כבר מה שנקרא עוגן או טי הפוך, חתך מסביב להתרה, חתך אנכי וחתך אופקי. זה היה ממש שיעור בגימטריה. לגמרי, תשמעי, זה היה המקצוע שלנו, אנחנו לגמרי שם, הנדסאים בסופו של דבר. אז בגדול זה המצב, לפעמים אנחנו גם, מצב שהחזה מאוד קטן ונפול, נוסיף איזשהו נפח, אם זה בהזרקות של שומן, אם זה בשתלים. יש גם ניתוחי הקטנת חזה, שתמיד הם כמובן באים לידי ביטוי גם בהרמה, כי בסוף חזה מאוד מאוד גדול, כמעט תמיד נופל, ואת רוצה טיפה להרים אותו, כי זה יותר אסתטי. כן. דנה, למה החלטת בעצם לעשות את הניתוח הזה? הרגשת שזה פוגע לך באיכות החיים? תראי, אני אגיד לך מה, אצלי זה התחיל בגיל הנעורים, זאת אומרת, הייתי ילדה שסבלה מהשמנת יתר, בגיל כנראה מאוד קריטי של גיל ההתבגרות, וזה די השפיע על כל הגדילה והצורה של החזה וככה וככה, ובעצם אף פעם לא הרגשתי שלמה איתו, בואי נגיד ככה. ובגיל מסוים, עכשיו גם אני חיה במות כל הזמן, כל החיים אני מופיעה על במות. אז את רוצה נורא כאילו שהכל יראה כמו שצריך. פיין. ממש, ובאיזשהו שלב, אחרי ירידה משמעותית במשקל, בגילאים היותר צעירים, החלטתי לעשות בזמנו לפני הרבה שנים, 18 שנה בערך, הגדלה. ואז ביצעתי את ההגדלה, חייתי איתה הרבה שנים, ואחרי זה, את יודעת, הגוף עבר עוד מהפכים ועוד לידות, והגיל, ואחרי לידות הרגשתי שגם הייתי צריכה כבר, והרגשתי שדי, אני חייבת לעשות שיפוץ, כאילו, גם כבר לא אהבתי את הגודל הקודם בכלל, פתאום הסימטריה מאוד מאוד השתנתה, הרגשתי שאני רוצה ממש, את יודעת, גם להוריד מעצמי את העול ואת הכובד לעשות את זה דווקא יותר, את יודעת, טבעי. אנחנו משתנות. לגמרי, טבעי, כמה שיותר טבעי ולא פלסטי ולא זה. כן, אנחנו שומעים עכשיו על הרבה מקרים שמוציאים שתלים. נכון, כי שתלים בסופו של דבר זה גוף זר שנמצא שם, עם הסיבוכים שעלולים להיות חלילה מהשתלים, ולכן יש טרנד היום להוציא המון הזרקות של שומן למשל במקום שתלים, שזה גם פתרון נחמד, אבל צריך לדעת לעשות אותו לאורך זמן, במינונים קטנים, וכל פעם להגדיל את החזה קצת יותר. הוא פחות עונה על העניין של הנפילה, הוא יותר עונה על המילוי עצמו, מה ששתל כן יכול טיפה קצת יותר לעזור, כי הוא כמו שאת בונה לגו, מגדל מלגו. אז יש לך יכולת הרמה הרבה יותר גבוהה מחול ים, שהוא יותר רך, והיכולת שלך להרים מגדל מאוד גבוה, נמוך יותר. אז אותו דבר בעניין הזה. חשוב לתאם ציפיות עוד כמה שניתן, להסביר, זה בסוף לא חולצה שאנחנו הולכים לקנות, אלא זה ניתוח פלסטי, עם כל הסיבוכים שיכולים להיות, וגם להכיל את האופציה הזאת, ומי שלא מבין את זה, ומי שיש לו ציפיות לא
נורמליות, או מצפה לדברים שלא יכול, אי אפשר לעשות. פשוט לא מנתחים, מאוד קל. דנה, את מרגישה שעכשיו יותר נוח לך להופיע על הבמה? זה הפריע לך? יותר נוח לי קודם כל במשקל, ויותר נוח לי באמת בריאותית במשקל, אני מרגישה הרבה יותר כלילה, הרבה יותר טבעית מקודם. ומה עם התחושה האישית, הדימוי העצמי, איך שאת מרגישה בפנים מאז? נפלא. זה באמת, ואני חושבת שדרך אגב, אני חושבת שבן אדם מחליט שהוא עושה ניתוח כזה או תהליך כזה, הוא קודם כל צריך באמת, אני חושבת שבן אדם צריך להיות שלם עם עצמו. את יודעת, עם הביטחון שלו, עם משהו מפריע. כן, אני בעד כאילו... גם אני. לשנות ולעשות. כן, אני חושבת שגם במקרה שלך, שאת באמת מופיעה, כל הזמן העיניים עלייך. נכון, אז גם יש עוד יותר מודעות לאם משהו מציק לך כשאת מופיעה. ממש, כן. התאמה אישית, כל טיפוס. זה תחום כזה שגורם לך להיות כאילו פרפקציוניסט, יתר על המידה גם ככה, לטוב ולרע, בדיוק. דנה, את לא מזמן חגגת יום הולדת 40. כן. אז מזל טוב. תודה. חגגת אותו גם במופע. נכון. נכון? זה גיל, את יודעת, גיל 40 זה מין, לא סתם אומרים, גם משבר גיל 40, זה גיל שאתה חושב על כל מיני דברים. ממש. דיברנו על להיות שלם עם עצמך. איפה את ממקמת את עצמך על הסקאלה היום? אני חושבת שהיום אני הכי שלמה שהייתי עם עצמי. בדרך אגב, זה לא רק במראה וכאלה, זאת אומרת, זה בחיים עצמם, במקום שאני עם הילדים שלי, עם המשפחה שלי, עם הבית שלי, עם העוגן שלי וגם במוזיקה. זה הרבה פעמים בא ביחד. זה אצלי בא ביחד לגמרי, זה לא בנפרד. אצל כולם, אצל כולם. ספרי לנו, דנה, קצת על סודות הטיפוח שלך, מה את עושה בין הופעה להופעה כדי להיות ככה זוהרת? תשמעי, את יודעת, קצת, את יודעת, משתדלת שבאמת שזה יהיה במינונים וטבעי, אבל את יודעת, קצת בוטוקס לפה וקצת זה לשם. במינונים אמרתי, הנכונים והטובים, לא יותר מדי, אני לא אוהבת יותר מדי. ובגדול, את יודעת, שגרת טיפוח די רגילה, קרמים, את יודעת, לא משהו שהוא שונה מהסטנדרט הרגיל. ואת יודעת, אני מאוד פדנטית בעצמי, אז את יודעת, יש לי את המישהי הצמודה הזאת, שאני תמיד, את יודעת, לשיער ולאיפור, את יודעת. אוהבת שהכל יהיה מוקפד. בקיצור, כן, כן. הכל יהיה מוקפד מבחינת אבל לא, ביום יום שלי אני הכי לגמרי טישרט וג'ינס ולא להתאפר צריך גם את זה. וככל שאתה מתבגר יותר, אתה רוצה להוריד יותר ולהשאיל יותר ולהרגיש הכי, הכי, הכי. ובגלל זה אני גם אומרת שהקטנה הזאת של החזה היא קודם כל בשביל הנוחות שלי. כן, ראיתי איזשהו פוסט באינסטגרם שבגיל 20 אין סיכוי שיתפסו אותך יוצאת בלי איפור שיער ומופלת בגיל 40. מה יש לך עם העקבים? כמה שפחות, כפכפים, טישרט, בלי איפור. עד גיל 40 אתה תמיד רוצה לאשרר את עצמך, אחרי גיל 50-60 אתה כבר שכולם יקבלו אותך כפי שאתה, לא אכפת לך. תובנות הגיל. העיקר להמשיך לראות צעירים, כן? forever. העיקר שהשאיפה היא שנהיה באמת כמה שיותר שלמים עם עצמנו. יצא לי קלישאתי, אבל... נכון. כן, אני הכי שלמה כשאני נראית צעירה. גם אני. כל אחד בשלו. ודרך אגב, אין על טישרט וג'ינס בעניין הזה. לגמרי. הנה נו, כמו היום. נכון, טישרט וג'ינס, כן, הכי כיף. תודה, דנה. תודה לכם. הרמות בעם פה. 13